מה, איפה אתם בהזרקות השנה? השנה אנחנו אצל ההורים של הילד. אבא שלה הגיע ממד עצום כזה, כי כל המשפחה המורחבת מגיעה. הזקה. כן, שנה שעברה היינו אצל ההורים שלו, אז אתה יודע, צריך לאזן. צריך. איפה אתה היית בקודם? קודם היה עמוד איתן. לא. זעם? עמוד עשן. עמוד ענן. עמוד ענן הייתי בחול. עבר לי ככה, לא הרגשתי את זה בכלל. זה לא עבר סבבה גם כן, אבל היה לי קצת קשה, כי ההורים שלי הם מחמירים, הם כאילו שומרים חצי שעה בין הזקה לשגרה. חצי שעה. אבא שלי היה בפיקוד העורף, זה מהכבדים. מה, אתה לא נוסע להורים שלך? אצלנו זה לא עובד ככה, לא בדיוק מקפידים, אתה יודע, כל אחד מתמגן איפה שבאנו. וואלה. כן, אמא שלי בממ"ד, אבא שלי בחדר המדרגות, סבתא שלי בסלון. וואי, חבל. כן, אני יודע. אתה חייב לעשות איתנו הזקה פעם. בוא, אתה חייב, הזקה אצלנו זה פיצוץ. באמת שהפעם התרגלנו כבר כמה חברים לעשות כזה הזקה ביחד. קצת מזרונים, וויינט, רוני דניאל ככה. רוני דניאל, ברור. טוב, תשמע, אנחנו חייבים לעוף, כי יש פקקים ואני לא רוצה להיכנס אחרי כניסת ההזקה. לא, אז יאללה. טוב, אז שיהיה לכם כיפת ברזל. כיפת ברזל. מתי נכנס אצלכם ההזקה, תגידו? אצלנו זה נכנס 15 שנות? 15?